שלום לכם, שמי צבי מייבסקי, מוהל מוסמך. בפודקאסט המצולם הזה אני אענה מפעם לפעם על שאלות ששולחים אליי הורים, טריים והורים שבדרך, ואשתדל לתת תשובות לשאלות שמטרידות אתכם. בשמחות. מה סדר הטקס? אז קודם כל מדובר בשמחה משפחתית מרגשת לרגל הצטרפות התינוק החדש למשפחה בפרט ולמשפחת עם ישראל בכלל. אז כמובן שלפני הטקס מתקיים המפגש המשפחתי והנשנושים המסורתיים. חשוב לסכם עם המוהל את השעה שבה אתם מעריכים שאכן יחל הטקס עצמו, ולא השעה הנמסרת למשפחה. שכן ייתכן שהמוהל מוזמן לבריתות נוספות, וחשוב לי שלכל משפחה יוקצה זמן מיטבי להענקת השירות והטיפול הראוי. עם בוא המוהל ולפני תחילת הטקס, המוהל ייקח את התינוק לבדיקה אחרונה ויכין אותו לברית. לאחר מכן יכריז המוהל על כיבוד הקווטר שמתחיל את טקס הברית, והזוג הנבחר יעביר את התינוק מאמו לאביו. לאחר מכן יקרא אבי הבן את פסוקי הנצח של שמע ישראל ועוד, כאשר הציבור חוזר אחריו על כל פסוק. ככל שההורים מעוניינים לשתף אנשים נוספים ולכבדם בחייקה, בהעברה, זה הזמן לעשות זאת, כאשר כל אחד מהמכובדים מקרב את התינוק אל מקום הברית. לאחר מכן המתכבד בכיסא של אליהו יקבל את הילד מאביו ויניחו על הכיסא של אליהו הסמוך לכיסא הסנדק. המוהל יישא בכל תפילה להצלחת תפקידו ויבקש מאליהו מלאך הברית שיעמוד לימינו ויסייע לו. המתכבד ממי הכיסא ייקח את הילד מכיסאו של אליהו וימסרו לאביו. הסנדק יתפוס את מקומו ואבי הבן יניח אותו על ברכי הסנדק. בשלב זה תתבצע המילה, כאשר המוהל מברך את ברכת המילה ומעל את התינוק, ומיד אחריו מברך האב את ברכות להכניסו בבריתו של אברהם אבינו, ושיחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. כעת המוהל כבר סיים את מלאכתו, והציבור מברך את הילד כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה ולחופה ולמעשים טובים. המתכבד במי הסנדק ייקח את הרך הנימול מהסנדק וייתן אותו למי שמתכבד בעמידה לברכות ומחזיק אותו בזמן אמירת הברכות וקריאת השם, והמתכבד בברכות מחזיק גביע יין וקורא את הברכות והשם הנבחר. המוהל נושא תפילה לרפואת הרך הנימול, והציבור אומרים יחדיו את תפילת עלינו לשבח שחיבר יהושע בן נון. כאן יחזרו לתמונה הזוג הקווטר, כאשר בסדר הפוך יחזירו את התינוק לאמו, כאשר הוא כבר חבר מועדון היהדות. הקהל ישב לסעודת המצווה, והמוהל ייקח את הילד לחבישה סופית, שבסיומה ינחה את האם או הסבתא באשר לטיפול בהמשך. אני מקווה שעניתי על השאלות בצורה שהניחה את דעתכם. תוכלו לשלוח לי שאלות נוספות, אשמח לענות. פרטי הקשר יופיעו מיד על המסך, ושיהיה בשעה טובה.